היום במכון הקודש אנחנו נראה משהו מדהים ביותר. מדובר על פיתום הקטורת, על קלף אמיתי כמובן, כתוב על ידי סופר ירא שמיים בכתב מאוד מאוד מהודר. אם אל המנצח, אנחנו מסגרנו את זה במסגרת מיוחדת עם זכוכית כפולה, בכדי שאתם תוכלו לתלות את זה בבית ולא יהיה שינוי של הקלף במשך הזמן, שלא יתקפל, כי הקלף הוא נתון לשינוי מזג אוויר. ובכך יש לכם שמירה נהדרת ומיוחדת מאוד לבית, ואפשר לקרוא מדי פעם את הקטורת, שזו סגולה מאוד מאוד גדולה לקרוא את הקטורת. דבר מאוד מאוד גדול לקרוא את הקטורת בכל יום, או מתי שיוצא לכם. ככה אתם קוראים את הקטורת מתוך הקלף. מדי פעם לקרוא את זה ולשים את זה בפתח הבית. משהו מאוד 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 חשוב שיהיה בבית, או לתת מתנה למישהו. זה לא משהו של 2 שקל כמובן, זה דבר יקר, זה עולה 1,800 שקל, אבל זה שווה. כתב מאוד מאוד מהודר.